ש35 שנה כל האחריות על להיות בן אדם לא הייתה בידי. הכל היה בידיהם. הם אומרים לי מתי אני מתעורר, מתי לאכול, מה לאכול, איך לאכול, ומה לעשות עם שאר היום. עכשיו שהשתחררתי, אני צריך ללמוד כמו תינוק איך להיות אחראי לעצמי. פיקאסו עשה פסל מפורסם שהוא נקרא The Famous Bull, השור המפורסם. מה היה השור המפורסם? אני לא יודע מה אתה יודע על פיקאסו. הוא היה ידוע כפלייבוי, משתכר, משתמש בסמים, יוצא מהחברים שלו למועדוני לילה ומשלם בשביל הכל. הם חוזרים ממועדון לילה, כן? כמה חברים, והם ליד מזבלה, ובמזבלה יש אופניים שבורים, וכולם אומרים, מה אתה מסתכל במכונות כביסה ופסנתרים, ופיקאסו התלהב וצעק, אוללה דיבול. אז הוא, מה אתה מדבר שטויות? אז הוא לקח את הכידון ואת הכיסא, חיבר אותו עם זה וזה, $4 מיליון. So, מה פיני עשה? אני הייתי עם בן אדם אחד בבלק, פרדי, קושי. הוא היה צייר טוב, אבל הוא היה מסתמם יותר מדי בקוקאין והרואין. אז יום אחד בבוקר, בשעה 7 בבוקר, הוא מתעורר ואני מתעורר. אני רואה אותו רץ לכיוון הזבל, ויש לו תמונה בגודל, חצי גודל מזה, כזה גדולה, והוא אומר, מקלל ואומר, שבר את הכל. אז אני עומד שם, אני אומר, פרדי, you don't mind if I take it. הוא אומר, לא. אז לקחתי את זה, חתכתי את החלקים השבורים והקרועים, וגמרתי את התמונה, ושלחתי את זה לתחרות. אז כולם אומרים לי, מה עשית? אמרתי לי, מה אני עשיתי? אמרו, זה פרדי, זה לא אתה. אמרתי, מה אתם מדברים שטויות? התמונה של פרדי בזבל, זה הייצור שלי. כי זה באמת שלי. מה שהוא עשה, נזרק לזבל, נכון? אני יצרתי את זה, כי אני ראיתי את זה בתור תמונה. ותמיד הייתי בן אדם מוזר. כי אנשים לא יכלו לחבר איפה הפשע נגמר ואיפה הבחור הטוב מתחיל. זה אדם מסוכן, הוא רצח מישהו, הוא חתך אותו לחתיכות והשאיר את גופה, הוא הכחיש כל השנים, הוא הכחיש שהוא עשה את זה, באיזשהו שלב הוא הודע לאבא, אבל במשך שנים הוא שיקר לאבא ואמר שהוא לא עשה את זה, והוא גם גנב את כל היהלומים והוא לא סיפר לאף אחד עד עצם היום הזה איפה היהלומים. הוא לא אדם טוב, הוא לא שבוע, הוא לא טוב, הוא לא שום דבר. אפילו זה שהוא שם כיפה שחורה על הראש שלו, מוכיח כמה שהוא לא טוב. הייתי מציע לך לעולם לא להזמין אותו לבית שלך, לא להכיר את החברה שלך, תרחיק אותו מהבית שלך. כאילו, אני אומרת, רק תינופת יבוא מקיני. וזה לא, יש אנשים אחרים שהיו בצער שהם יכולים לצאת אנשים יותר טובים. פיני הוא תינופת אדם, חיה ונשאר תינופת אדם.
אני התחלתי בריקז איילנד, זה בית המעצר של ניו יורק. משם עברתי לסינג סינג. בסינג סינג קיבלתי את המספר שלי. שנים אחרי זה, אנשים מקבלים את המספר בדאונסטייט. זה כלא חדש יחסית, שזה בית מעבר. משם הלכתי לאלמיירה. מאלמיירה חזרתי לסינג סינג. מסינג סינג הלכתי לקלינטון. בקלינטון הלכתי לגרינהבן. בגרינהבן הלכתי לצינוק. מהצינוק של גרינהבן עברתי לצינוק של אדיקה. באדיקה נשארתי שנה וחצי. אמרו לי, אם תהיה לך התנהגות טובה, נעביר אותך לאיפה שתרצה. משם חשבתי שאני אעבור לנאפרנק, אבל עברתי חזרה לסינג סינג. בסינג סינג נשארתי קרוב ל-22 שנה, משם עברתי לפישקיל. מפישקיל העבירו אותי לאודסוויל. מאודסוויל השתחררתי. אתה יודע מה זה לחזור לחיים מהמוות? יש שתי דברים. לא שווה לי לחיות אם הפסדתי את האדם שהייתי, או להתאהב באדם שאני. אז מה אני אעשה? התאהב במה שאני עכשיו, או שאצטער מה שהפסדתי? אז אני מעדיף להתאהב. אתה צריך להתאהב בעצמך ולעשות מה שעושה, שעובד, כי אתה נמצא כאן בעולם של dog eat dog. אנחנו בכלא, dog eat dog. אם אתה לא אוכל אותו, מישהו אחר יאכל אותך. הניל הזה הוא עדין, הוא מפחד לישון. הוא יושן עם בגדים, הוא יושן בישיבה, הוא מפחד להתפשט ללכת למיטה. כמה פעמים אמרתי לו, תפסיק עם השטויות האלה. שנים לפני זה ניסו לאנוס אותו. כבר התחתונים שלו היו כלפי מטה, קפצתי בפנים, עצרתי את זה. הוא כזה חרא בלבן, שאמרתי לו, אני מתנצל שהצלתי אותך, אולי היה יותר טוב אם הייתי מרשה לך להיות איתם, ואולי זה היה בדיוק מה שאתה צריך. בכלא יש אנשים שננסים ללא סוף. היה לי את הרגשות שלי, ושאני טיפלתי בהם, דיברתי עם עצמי. אתה זקוק לנפש מבינה. אוקיי, תעשה משהו שיפסיד את הזיקוק שלך. תקרא, תתאמן עד שיהיה לך דם באצבעות. מה שאתה רוצה, תלך הפוך. אני צריך סימפתיה, זאת אומרת תתרחק מסימפתיה. אני צריך הבנה, תתרחק מהבנה. הטבע האדם זה שתצטרך לקבל את הסימפתיה הזאת, לעזור לך מבחינה נפשית. אז תעשה, תילחם בזה, אתה תפתור את הבעיה. אתה לא צריך אותם שיעזרו לך, שיזדיינו.